ממרבדים. לא ממרבד, אלא מרבדים. מרובד יכול לחשוב שאדם שטס. רובדים. כן. רובד. נכון. בסדר. הכוונה ברורה, לא האדם ההיררכי. בוא נגיד אנגלית זה יותר קל. האדם ההיררכי. האדם השווה מול האדם ההיררכי. תפיסת האדם השווה, שהיא תפיסה מאוד קדומה, דרך אגב, והיא נכנסת, חוזרת לימי פיתגורוס, והמתמטיקה של פיתגורוס והניסיון זה, אבל התפיסה הזאת היא אומרת אדם השווה. בלי תפיסת האדם השווה אתה לא יכול לבנות לא רק דמוקרטיה, אלא אף שלטון מודרני. כי גם דיקטטורות הן יכולות להיות בנויות על, על סמך, כמו נגיד היה הסטלניזם, והתפיסות הקומוניסטיות היו בנויות על, על האדם השווה, לא ההיררכי. שלא לדבר על דמוקרטיה, איך אתה יכול לדבר על דמוקרטיה כשאתה מדבר על אדם היררכי, מישהו שווה יותר מהשני, שיהודי שווה יותר מערבי. לכן העיקרון שלנו בנוי על תפיסת האדם השווה. עכשיו אני מתחיל להתקרב לסוף, כי אני רוצה לשמוע שאלות מכם. אני רוצה להגיד כמה דברים. אז אלה מספר דברים. כמובן בכנסת אנחנו עובדים בכל העניינים שקשורים לאזרחים, בהגנה על זכויות עובדים, בהגנה על... אנחנו הובלנו את המאבק להעלאת גיל הנישואים של נשים, נגד לפעילות הרצינית של המשטרה נגד רצח נשים, אני במאבקים למען חינוך שווה, נגד הפרטה של החינוך. אנחנו בזמן שלמשל שחדש תמכה בדוח דברת של הפרטה של החינוך, אנחנו התנגדנו. ובזמן שאנחנו היום אנחנו תומכים בהעברה של תקציבים מרשויות חזקות לרשויות חלשות, אז שלי חומוביץ' מתנגדת, גדעון סער מתנגד, חדש שותקת. גם צריך לבוא חשבון עם אנשים, לא רק על מה שהם אומרים, על איפה שהם שותקים. למה אתה שותק? אתה יכול לדבר, למה אתה שותק? יש מאבק אימים בנושא הזה, של העברת 2.5 מיליארד שקל מרשויות מתמיכה ממשלתית, ברשויות חזקות, חלוקה מחודשת של העוגה של התמיכה הממשלתית בענייני חינוך ובענייני רווחה, בכל עניינים ברשויות חזקות וברשויות חלשות. הפעילות שלנו בכנסת היא מגוונת, כמעט בכל נושא שאתם יכולים לעלות על הדעת, אבל בעיקר אנחנו מתמקדים בנושא חינוך, בנושא זכויות של האזרחים הערבים, ובנושא של תרבות, ובנושא של זכויות אדם, ונגד חקיקה גזענית. אני חושב, אם אני רוצה לסכם את ה... את הכנסת האחרונה, אז אני אומר שההצלחה הגדולה ביותר שלנו הייתה במניעת חוקים גזעניים. כלומר, עברו חוקים גזעניים, אבל ההצלחה שלנו שמנענו מספר חוקים, כמעט 20 חוק גזעני שהממשלה רצתה להעביר, ביניהם חוק של שבועה לישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כלומר, שבועת האמונים שרצו לכפות על האזרחים הערבים. אני אמרתי, אני מבין למה אתם מבקשים שבועת אמונים למדינת ישראל כמדינה יהודית, אבל למה שבועת שקר להגיד